אם יש ברית מילה בראש השנה, מלין בין קריאת התורה לתקיעות. ויש שנהגו שאין המועל מקנח פיו אחר המילה, ובפה מלוכלך בדם המילה הלך, תוקע בשופר, לערב מצוות מילה בשופר, ומילה ביום הכיפורים, אם המילה נערכת בבית הכנסת, מלין אחר קריאת התורה קודם אמירת אשרי, כשהספר תורה על הטבע, ומברכים אשר קידש ידית וכו' בלא כוס, ועורכים הסעודה במוצאי יום הכיפורים, ונחשבת לסעודת מצווה. אם יש מילה בפורים, יש אומרים שמקדימים המילה לקריאת המגילה, ויש אומרים שמניחים המילה לאחר כל סדר התפילה, כמו בכל יום, וכן המנהג כסברה אחרונה. אם חל ברית מילה בתוך ימי ספירת העומר, מותר להביא הבן ולסנדק ולמוהל, להסתפר ולהתגלח באותו יום, הועיל ויום טוב שלהם הוא, אך לדעת האריזל יש להחמיר בזה על פי הקבלה, ואם יש איזו סיבה המונעת אותם להסתפר ביום המילה, כגון שהברית בבוקר מוקדם, מותר לבעלי ברית להסתפר אף ביום שקודם למילה, סמוך לערב, וכן כשחל הברית ביום א', מותר להסתפר ביום ו'. יש אומרים שבעלי ברית, שהם אבי הבן המועל והסנדק, פטורים מלטענות ביום המילה שחל בימי תעניות ציבור, כמו י"ז בתמוז, צום גדליה ועשרה בטבת, שהואיל ויום טוב שלהם הוא, לא גזרו חכמים לטענות בהם, ואין זה דעת הפוסקים הראשונים ז"ל, ולכן העיקר לדינה, שבן חתן ובן אבי הבן חייבים לטענות בכל הצומות, ולא יפרשו מן הציבור, ורק אם חלו הצומות בשבת ונדחו ליום ראשון, לא ישלימו את תעניתם, לרבות בתשעה באב, אלא אחר חצות היום יאכלו כדרכם, מפני שיום טוב שלהם הוא. ואף על פי שיש מחמירים גם בארבע צומות שנדחו, העיקר בזה כסברת המתירים, וכן ראוי להורות, ועל כל פנים אין לבעלי ברית להתענות שום תענית יחיד, אפילו היה נוהג בו שנים רבות ביום המילה, וכן בתענית היורצייט לאבי ולאמו שאינו מתענה ביום המילה, ואפילו התרה אינו צריך. אם מחלקים את מצוות המילה לשני בני אדם, האחד מוהל והשני פורע, וחלה המילה ביום תשעה באב דחוי, שחל בשבת ונדחה ליום ראשון, שניהם מותרים לאכול בתשעה באב דחוי לאחר חצות היום. גם בצום גדליה אין להתיר לבעלי ברית וחתן לאכול ביום התענית, שאין זה חשוב כתענית ציבור שנדחה, שמאחר שקבעו ליום זה, חשיב כתענית ציבור בזמנו, שבעלי ברית מתענים בו. ואומנם אם ראש השנה חל בימים חמישי ושישי, והצום נדחה ליום ראשון, חשיב כצום דחוי שבעלי ברית אוכלים בו, ואינם מתענים. כשיש ברית מילה בימי בין המצרים, מותר להביא מנגנים בכלי שיר ומנגינה לכבוד מצוות הברית, ואפילו בשבוע שחל בו תשעה באב מותר, וכן בשעת הסעודה, אבל בלילה שלפני יום המילה שעושים לימוד ברית יצחק, אין להתיר זולת שירה בפה, החל מי"ז בתמוז. אבי הבן המברך ברכת שחיינו בימי בין המצרים על המילה, יכול להתכוון בברכתו לפתור פרי חדש, אף בימי החול של ימי בין המצרים, ואף על פי שבדרך כלל מנהגנו לברך ברכת הנהנין ואחר כך ברכת שחיינו, כאן רשאי לכוון לצאת ידי חובת ברכת שחיינו בברכתו שעל המילה, ולאחר מכן לברך ברכת הנהנין על הפרי ולא אוכלו. אבי הבן וסנדק ומוהל שיראה להם ברית מילה אחר ראש חודש אב, או לאשכנזים בימי בין המצרים, מותר להם להסתפר ולהתגלח לכבוד המילה בכל ימי בין המצרים, ואפילו לאחר ראש חודש אב.
אף אם נהגו להחמיר בזה בשאר שנים, וכל שכן לדידן, ואם חלה המילה בשבוע שחל בו תשעה באב, יש מתירים להם להסתפר ולהתגלח, מכיוון שיום טוב שלהם הוא, ויש עשרים, וכן עיקר לדינה. אם חל תשעה באב ביום שבת ונדחה לאחר שבת, או שחל ביום ראשון, מותר לבעלי ברית שהם אבי הבן, המואל והסנדק, להסתפר ולהתגלח לכבוד המילה, בין בשבוע שלפני תשעה באב, ובין בשבוע שאחריו, הואיל ומן הדין, אין בו דין שבוע שחל בו תשעה באב, ולכן גם במקום שנהגו להחמיר לבעלי ברית, יש להקל בפשיטות. בעלי ברית שמביא הבן המואל והסנדק רשאים לאכול בשר אחר ראש חודש אב בכל סעודותיהם שביום הברית מילה, ולא רק בסעודה הנערכת אחר המילה, ואפילו כשאוכלים לבדם בביתם שיום טוב שלהם הוא. אף במקומות שנהגו בהם בני אשכנז שלא ללבוש בגדי שבת בשבת חזון, אם חל מילה בשבת חזון, צריכים בעלי הברית ללבוש בגדי שבת, ואין להם לפשוט בגדיהם לאחר המילה, שרק אם חל המילה ביום תשעה באב עצמו, פושטים בעלי הברית את בגדי השבת שעליהם, שממשיכים בקינות אחר המילה ובאמירת איוב ואיכה. מי שנמצא בתוך 30 יום לאבלו ונולד לו בן, צריך להחמיר שלא להסתפר לכבוד המילה, וכן הדין למוהל וסנדק. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.